שלום לכולם. הלו, הרב גרונר, האם אני יכול לבוא היום לשיעור על ט"ו בשבט? בוודאי, ברוך הבא. מי כבודו? אני גר כאן בקרוליינה, אני מרצה לגנטיקה באוניברסיטה המקומית. זה היה תחילתו של קשר לפני למעלה מ-40 שנה, כפי שסיפר שליח הרבי לקרוליינה, הרב יוסף יצחק, גרונר, אני מכיר אותו אישית, שמעתי את הסיפור, גם מודפס. אכן הפרופסור הגיע לשיעור, הקשיב, התעניין, בסוף השיעור ניגש אליו הרב גרונר, אומר לו, מה פתאום כבודו הגיע, איך כבודו הגיע לשיעור? אז הוא אומר לו, תשמע סיפור מעניין. לפני כמה ימים הייתי בניו יורק, הייתי בתחנת הרכבת במנהטן, והייתי צריך לתפוס את הרכבת שנוסעת לברוקלין. ויש לי עוד 2-3 דקות לרכבת, מיהרתי. פתאום בדרך לרכבת עוצרים אותי שני בחורים מחב"ד, עם תפילין ביד, אומרים לי, סליחה, אתה יהודי? באותו רגע עשיתי חשבון, אם אני אגיד להם שאני יהודי, שאלו אותי, האם הספקת להניח תפילין? אני אגיד להם, לא. אז הם יתחילו לשכנע אותי להניח תפילין, ועד שאני אניח, ייקח כמה דקות. בקיצור, אני אפסיד את הרכבת, ואני צריך להגיע להורי אשתי, עוד לטוס לקרוליינה. אמרתי להם, אני לא יהודי. זהו, אז הם עזבו אותי, ורצתי לרכבת, הספקתי להגיע, התיישבתי. איך שהתיישבתי, נסגרו הדלתות של הרכבת, ואני מתרווח על מקומי, ויושב. פתאום אני חושב, מה עשיתי? נכון, אני לא דתי, לא שומר מצוות, אבל להגיד שאני לא יהודי? איך ייתכן? מיליונים של יהודים מסרו את נפשם בגלל יהדותם, היו יהודים גאים, לא התביישו, ואני בגלל להרוויח כמה דקות של רכבת עד הרכבת הבאה, אני אומר שאני לא יהודי? איך עשיתי דבר כזה? איך? התביישתי בעצמי, ואז החלטתי בפעם הבאה, אם אני פוגש עניין של יהדות, אני אבוא ואני אתחבר, ואני אזדהה עם העניין הזה. אני מגיע לקרוליינה, הדבר הראשון אני מוצא בתיבת דואר שלי, פלייר מבית חב"ד, נפתח פה בית חב"ד חדש בקרוליינה, אתם מוזמנים לשיעור מיוחד עם כיבוד בנושא ט"ו בשבט. למטה חתום הרב יוסף יצחק גרונר. כמובן שהתקשרתי אל כבודו ובאתי, נהניתי מאוד. אמר לו הרב גרונר, ברוך הבא, אתה מוזמן גם לשיעורים הבאים. ובאמת היהודי התחיל להגיע לעוד שיעורי תורה, התחיל להתקרב לבית חב"ד, מאוד התעניין ביהדות, התחיל לבוא לשבתות, לחגים, והתקרב. עברו כמה שנים, יום אחד הוא בא אליו, אומר לו, תשמע, מציעים לי הצעה מפתיעה וקוסמת בטקסס. להיות מנהל המחלקה לגנטיקה באוניברסיטת טקסס. זה קידום מאוד משמעותי. מאוד חשוב עבורי. מה דעתך? הבעיה היא שבטקסס, בעיר הזאת לשם אני הולך לגור, אין שם לא בית כנסת, לא מקווה, לא קהילה, לא אוכל כשר, כלום. מה דעתך? לנסוע לשם או לא? הרב גרונר חשב, אמר לי, תשמע, זו שאלה כבדת משקל. תשובה על זה רק לרבי מלובביץ'. הוא בעניינים כאלה, הוא המוסמך להכריע, מה עדיף? להישאר כאן או לנסוע לטקסס. ניסחנו מכתב, שלחנו למזכירות הרבי, כעבור כמה ימים הגיעה תשובה. תשובתו כותב הרבי כך, אם מדובר בקידום משמעותי שיש לו השפעה על יהודים ועל הסביבה, כדאי שיעשה את זה. זהו, הרבי בתור רבי רואה
למרחקים, דברים שאנחנו לא רואים. טוב, פרופסור קיבל את ההצעה בברכה, הוא ומשפחתו, התכוננו לעבור לטקסס, מקרוליינה לטקסס. אבל לא לפני שהוא התקשר למרכז ענייני חינוך, הוא אמר, אני עובר לעיר זאת וזאת, אני יש שם מנהל הפקולטה לגנטיקה, אני מאוד מאוד מבקש שתשלחו לשם שליח של חב"ד, שהוא יהיה שם וידאג לכל הדברים. ואכן, שלחו, שלחו שליח, זוג צעיר, עזב את ביתו, משפחתו הגיע לעיר הזאת בטקסס, וכמובן שהפרופסור עזר לו, תוך זמן לא רב, השליח הקים בית כנסת, שיעורי תורה, חוגים ליהדות, אירוח שבתות לסטודנטים, יש שם אוניברסיטה ענקית, המון סטודנטים, המון יהודים התקרבו ליהדות, לשורשים, לערכים, פשוט עשו שם מהפכה. והפרופסור, כמנהל מחלקה, הייתה לו השפעה, הוא הפנה את היהודים הסטודנטים לבית חב"ד, ועזר המון, גם פיזית בתרומות וגם בהשפעה, לביסוסו של בית חב"ד במקום. עכשיו אומר הרב גרונר, תראו איזה לקח אדיר, איזה לקח מחכים מהסיפור הזה. סך הכל, איך הכל התחיל? כשיהודי אמר לשני בחורים חב"דניקים, אני לא יהודי. אני לא יהודי. כתוצאה מכך שהוא אמר אני לא יהודי, הוא לא עשה כלום. לכאורה. והנה תראו מה זה הוא עשה, הוא עשה מהפכה. הוא בעצמו בא, התקרב, הוא ומשפחתו ליהדות. התחיל לשמור את השבת, הכשרות, החגים, שם מזוזות בבית. עכשיו נסע לטקסס, הקים שם קהילה, עזר להקים קהילה פורחת, בית חב"ד, בית כנסת, מקווה, מסעדה כשרה. הכל הכל איך התחיל? בזה שהוא אמר, אני לא יהודי. לא רוצה להניח תפילין, אז גם מדבר שנראה שלילי, תראו איזה אור גדול יצא מזה, הכל בברכותיו של הרבי. הרבי הוא נשיא הדור. הרבי דואג בגשמיות וברוחניות, כפי שנשמע מהסרטון הבא בעזרת השם. הלילה, אור לג' בתמוז, יום ההילולה ה-29 של הרבי, הרבי הסתלק מאיתנו בגופו. אנחנו לא רואים אותו, לא שומעים את קולו הצלול, את ברכותיו, לא מקבלים יין ועוגות ודולרים, אבל הרבי איתנו, נשמתו איתנו, ברכותיו איתנו ביתר שאת, כך כתוב בזוהר. צדיק שמסתלק, הוא נמצא פה בעולם הזה עוד יותר מאשר בחייו. ולכן ננצל את היום הזה, יום גדול וקדוש, נדליק נר נשמה, נלמד מתורתו של הרבי, נקבל החלטות טובות, ואפשר לשלוח בדיון נפש, זה את רצון, כל מה שרוצים, לציון הקדוש, אפשר למצוא באינטרנט את הכתובת, ונזעק ונתפלל שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, שלא ישפך יותר דם יהודי, שלא יהיו תאונות ולא מחלות, שיבוא משיח, יבנה את בית המקדש השלישי, יזכה לגאולה שלמה, לחודש טוב, לבשורות טובות, אמן ואמן. שבת שלום.